בוא נדבר על הסרט, ספר לי קצת על ההפקה שלו, איך זה קרה, או אפילו האמת, בוא נתחיל לפני זה, איך בכלל נגעת לקולנוע, לחשוב על קולנוע? האמת שדי התגלגלתי בטעות לקולנוע. לא הייתי מהילדים האלה שידעו שהם יהיו מין גיקים כאלה של קולנוע, שידעו שהם רוצים לעשות קולנוע שהם יהיו גדולים, ממש לא. למעשה לא ידעתי מה אני רוצה לעשות. לא שהייתי ילד וגם לא שאחרי זה הפסקתי להיות ילד. הסתובבתי המון שנים ממש כמו מולי בלי לדעת מה אני רוצה לעשות. אז עשיתי המון סמים קלים ושטויות, במשך המון שנים. וזה די בלבל אותי, ואז איכשהו האקזיסטנס עשה איתי חסד. והרגשתי כבר שאני מאוד מבולבל ואבוד, והיה לי איזושהי אינטואיציה שאם אני הולך ללמוד באוניברסיטה, אז אולי משהו יקרה סוף סוף. ואז, בגלל שהייתי באפריקה וזה, אמרתי, אני אלך להירשם לאנתרופולוגיה שחזרתי לארץ. וסתם, כי המזכירה שם שאלה אותי אם חד חוקי או דו חוקי. אמרתי, מה זה דו? אמרה אותו דבר גם וגם, אמרתי, נשמע לי מעניין. ומה יש להציע? וסתם, קולנוע היה מקום. אז אמרתי, כן, קולנוע, אני אוהב סרטים, כולנו אוהבים סרטים. וככה לגמרי בפוקסים, המזכירה הייתה יותר עצבנית באותו יום, אז לא הייתי גם בקולנוע. ולמדת באוניברסיטת תל אביב, נכון? כן, והיה מדהים. אני יודע שיש לזה כאילו דימוי לא אנרכיסטי מספיק, אבל אני למדתי המון באוניברסיטה. וגם ידעתי חזרה עם המין האנושי באוניברסיטה, שזה היה משמעותי לא פחות. ויש לי רק דברים טובים להגיד על התקופה הנהדרת הזאת. ואז בעצם זה הסרט הראשון שלך. כמה היית כשהתחלת לעבוד עליו? לא יודע. התחלתי לעבוד עליו בטח בין 28, גמרתי בין 30. אוקיי. שנתיים. איך זה נולד? ממה זה התחיל? בלימודים עוד עשיתי סרט קצר שקוראים לו מצב החסה. אתה יכול להכיר אותו גם פה, הוא מאוד חמוד. וראיתי כי טוב, פתאום ראיתי שזה נורא כיף לעשות סרטים, כי אז כאילו אנשים מחבבים אותך, ואתה... זה כל מיני תופעות לוואי מאוד חיוביות. וגם יש לך סיבה טובה לקום בבוקר, שזה בכלל בעיניי חשוב. כשגמרתי ללמוד, אז אמרתי, טוב, אם היה קצר והיה נחמד, אני אעשה ארוך. ולא ידענו, לא ידעתי מה אני כותב, אבל לקחתי את חברי זוהר, שפה אתם רואים אותו משחק. הוא גם היה חבר טוב שלי, והוא גם כתב לי את התסריט, והוא גם עזר לי להפיק, הוא חלק מאוד משמעותי מהסרט, הוא לא רק הדמות ובמשך למעלה משנה ניסינו לכתוב תסריט. איך מנסים לכתוב תסריט ביחד אז זהו, לי יש תזה שעובדת, או לא יודע אם זה טכניקה, אסטרטגיה, איך שקוראים לזה, שעובדת לי עד היום. אני יכול להמליץ לכם גם, אני לא בטוח שזה יצליח, כי לי זה לא תמיד מצליח, אבל להמליץ זה לא בעיה. ושאני יושב לכתוב בלי צל של מושג מה אני הולך לכתוב. אני בכלל חושב שאנשים שיודעים על מה הם הולכים לכתוב, זה לא סימן טוב. כי אם הם כבר יודעים מה הולך להיות, אז יש פה איזו בעיה, ואז אני מתחיל... מה זה? אין מה לגלות. אין מה לגלות, וכאילו יש לך קו, אז כמו אנשים צחים מדי שהולכים מאוד מאוד ישר ולא שמים לב, אז ככה גם אם אתה כותב, שאתה כבר יודע לאן, זה יוצא כזה מאוד מכוון מטרה, אז פשוט המשכנו לכתוב כל מה שעלה בראשנו, או בסטלה שלנו, או whatever, במשך הרבה זמן, וצברנו המון סצנות, רעיונות, מחשבות, משפטים, דמויות, כל מיני דברים מהחיים שלאט לאט ספחנו לתוך הסרט. ואני אישית כן מאמין, אגב, במבנה של סרט ובכל הספרי תסריטאות האלה, אני יודע שהם גם כן כאילו... אבל אם יש לך איזה סטוק ענק של רעיונות וזה, ורק אחרי שאתה כותב אותם, אתה מתחיל לעשות בהם סדר ומייצר מתוכם איזשהו מבנה, אז במקרה הטוב ישלב גם את הכאוס של הקיום וגם את הסדר של המבנה. זהו, זה כאוטי, אבל זה מאוד מבני, אני חושב. זה עובד מבחינה... זה עובד מאוד נכון מבחינה הזאת. זהו, אנשים חושבים שזה סרט, אני לא נראה, אבל אנשים חושבים שזה סרט סתם ספונטני וכאילו דחקות. אני יכול פה להוכיח בגרפים, אקסלים,
שהכל פה מתוקתק, מבנה של 3 מערכות, אירוע מכונן בדקה העשירית, הכל, איך קוראים לו, רוברט מקי, היה יכול לדגמן על זה את כל מה שהוא רוצה. אפילו שזה לא מורגש בכלל, אבל זה מאחורה, בגלל זה עובד בסוף. אוקיי, כתבתם את התסריט, ואז התחלת להגיד, אוספים מהחיים. כמה באמת זה החיים שלכם? זה נראה לי הכי בולט בזה שאני... איך כותבים בכלל סלנג כזה? ואיך כותבים מין צורת דיבור כזה? כמה זה באמת אפיין את הצורה שבה ראית את הדברים, או כמה זה נמצא? הסלנג הזה הוא לגמרי השפה שדיברנו בה בזמנו, עברו כמה שנים, אז אני כבר לא כך מדבר ככה, אבל עד כדי כך שלא הייתי מודע לזה שבכלל יש שם סלנג. ובכלל לא הייתי מודע לזה שזה סרט גנוב, ואני זוכר שבצילומים אמרתי לזוהר, שאני לא יודע איך קרה, שאנחנו עושים כזה סרט צחי, אבל זה לא נורא, זה פעם ראשונה, ובפעם הבאה אנחנו נעשה איזה משהו פסיכודלי, כי זה כאילו קצת מביך. אמיתי, אני פשוט אמרתי, כאילו, יש פה מבנה של 3 מערכות, ואנשים הולכים, מחפשים, מוצאים וחוזרים. כן, אז רוב ההצלחה הוא נובע מחוסר מודעות מוחלט של היוצרים, וזה גם קלף חזק שלפעמים יותר להפעיל אותו. ואז אוקיי, אז זוהר הוא חבר שלך והוא נכנס בסרט, נגיד אלון אבוטבול, או כל האנשים, זה באמת הכל האנשים שסבבו אותך אלון הוא היוצא מן הכלל. חוץ ממנו, כולם נון-אקטורים. מופיע שם אחותי, בן דוד שלי, רפי זה אח של זוהר, יש את רפי ואילן. נגיד היינו יושבים וכותבים, ואז הם היו באים, כי רפי הוא אח של זוהר, ואילן והוא היו עובדים עם הטנדר, עם אותו פז'ו, ועושים מסעות וקומבינות, ואז הם היו באים להשם שכטר, והם היו צוחקים אחד על השני, כאילו, אז הם כבר נכנסו לסרט, אמרנו הם מצחיקים, כתבנו אותם, וכל האנשים שם, זה ערבוב של החיים, אבל זה בעיקר... חוץ מאלון שזה היה מבוסס על מולי, שלא יודע אם מישהו ראה פה את מצב החסה, את הסרט הקצר, אז שם מולי האמיתי מופיע, ואז הוא חזר בתשובה, אני כתבתי את זה למולי האמיתי, והוא חזר בתשובה בדיוק לפני שצילמנו, אז הרבי שלו, אני ניסיתי לשכנע איזה רבי בירושלים, אני לא יודע קוראים לו שזה בסדר, וזה סרט קדוש או whatever, זה לא היה רע, אבל לא שזה סרט קדוש, אבל כאילו שלא נעשה פה שום דבר סותר. אגב, באו אליי כל מיני דוסים לאורך השנים ונשבעו לי שהם חזרו בתשובה בגלל הסרט הזה. שאני לא יודע מה זה אומר בכלל, אבל... סרט של חוסר תשובה. מה זה? סרט של חוסר תשובה. כן, שכל כך עבודים שבסוף... אז למה אני אומר? אז בקיצור זה המון אנשים מהחיים שמשחקים את עצמם. כן, זה כאילו... לא המון מומצא, אבל אני חושב שהשלד העיקרי של הסרט חוץ מכל ה... יש פה המון בלבול של דמות שלא יודעת מה לעשות עם החיים שלו, שזה לגמרי אני. יש את זוהר שלכאורה חושבים שהוא יודע מה קורה, אבל למעשה כמובן שלא, אבל שזה לגמרי זוהר. אבל מה שיש יותר מהכל זה שיש מישהו שלא מופיע בסרט, שקוראים לו דורון, חבר שלנו שהתפלפ. בזמן שכתבנו את הסרט הוא התפלט, וזה השפיע מאוד מאוד על הסרט. והוא היה המופלא בראשון לדעתי, זה היה ב-92 או 3, עוד לא ידעו מה זה. וכל, המון מהדיבור פה זה גם שלו. נגיד, בהתחלה זה היה סרט לזוהר ומולי שרוצים לנסוע לקואלה לומפור. כאילו היה איזה מסע של 2 לאנשהו, אבל לא היה ברור לאן. עד שדורון חזר משוגע. והכניס את כל הרעיונות האלה של הכוכב הכחול, ושהגמדים שרודפים אחריו, שזה בעצם יש לו מחלה סכיזופרניה פרנואידית, זה גמדים שרודפים אחריו, וכל העסקית של הבריאות הנפש, וכל המחשבה, שהייתה בעצם מה שקרה זה שפתאום מצאנו בעיתון תמונה של דורון, חבר טוב וסחי שלנו, מופלא, יושב בבנקוק, עם שרוואל על המדרכה, שזה בעצם קצת האימיג' הזה של זוהר, שמולי פה בתחנה המרכזית החדשה. וכתוב ששכח אפילו את השם שלו, לא שבמודעה בעיתון, שכח אפילו את השם שלו, ומסופר על איזה מישהו שיושב שם ורק מגחך, ובא אפילו שגריר ישראל בתאילנד, ורצה לשמוע מה קורה איתו, והוא צייר לו סמיילי. איך שהוא שאל אותו מה נשמע איתו, היה ממש. אגב, עד היום הוא משוגע כבר למעלה מ-30 שנה, זה סיפור מאוד עצוב גם. ואז אמרנו, אנחנו ניסע לתאילנד ונשכנע אותו שהוא סתם משוגע ושהכל בסדר והוא יחזור איתנו.
וזה כאילו השיחות התיאולוגיות שמנהלים, זה סוג של הנה זוהר בא למולי אחרי שהוא התפלג ומשכנע אותו לצאת מהפלאפה שלו. אז בעצם כאילו יש פה איזה רובד פסיכוטי, ודורון המציא המון דברים בסרט. נגיד, יש פה שיר, זהו בצוהר גולגולת חייה שזרם בטיפשות, וכאילו, אני בחיים לא יכול להמציא כאלה שטויות, לא יודע לכתוב שירים. והייתי תקוע ואמרתי, פה צריך לכתוב שיר, התקשרתי לדורון שכבר היה בארץ, הוא היה גר אצל אמא שלו, אמרתי לו, תביא לי איזה שיר, הוא כל הזמן היה רושם, עד היום הוא כל הזמן רושם, כאילו, בבולמוס כזה שם. כתבים, יש לו כתב שנהיה כמו כתב רש"י כזה קטן, הוא כל הזמן כותב דברים. אז שאלנו ממנו גם הרבה מהשיח הפסיכוטי. רציתי לשאול אם היה כיף לעשות את הסרט, כי נראה שנורא כיף לעשות אותו, ומצד שני אתה מתאר פה משהו גם נורא קשה, זה נראה לי כזה, זה שילוב מעניין בין המורכבות הזאת גם לאווירה כל כך אווירית הזאת, והכיפית באמת. איך זה היה? אם יש לי משהו עצוב להגיד, אני מאוד סובל שאני עושה סרטים. זה עצוב לי, זה חבל לי. זה לא נראה, המזל שזה רואים ככה, זה לא נראה כל כך בככה בסרטים. זה נראה הרבה פעמים הפוך. כן. שאר האנשים אני חושב שמאוד נהנו בסרט. הייתה אווירה טובה, כולם היו מסלולים ועשו צחוקים ונהנו והיו מבסוטים, אבל אני הרגשתי שכל התיק נופל עליי. והוא באמת נפל עליי כשזוהר הוא המפיק שותף שחרץ נופל עליי תיק מאוד מאוד גדול. או זה גם אלון כאילו, במפיק שותף. בקיצר, אני לא רוצה לגנוב לאף אחד קרדיט, אבל אני עשיתי הכל והם כל הזמן. רק התמסתילו ועשו צחוקים, וזה... כל הקטע הזה ועד היום, כל הקטע הזה של סט, ולבוא בבוקר, ושאתה יודע שאתה צריך לצלם סרט, ושתצליח או לא, זה בשבילי, זה קצת מלחיץ, כאילו. החרדה הזאת, האחריות הגדולה הזאת, אז כשגמרתי את הסרט, אמרתי שאני בחיים שלי לא אעשה יותר סרטים. כאילו, עם השנים זה שכח, ואתה יודע, אתה כבר מספיק פידבק. זה נורא מזכיר, סליחה על הבננה לידה. לא ידעתי בעצמי, אבל נכחתי בשלוש כאלה, וזה כאילו סיוט, וזה כואב, ואתה אומר, אני בחיים לא אעשה את זה עוד פעם, ואז יש ילד, והוא חמוד, ואתה מקבל אהבה, ואז אתה עושה עוד אחד. זה קצת פחות או יותר אותו סיפור. אבל כיף זה לא היה לי. כן, זה נראה לי לעשות סרטים וזה קשה. ונגיד, כתבתם את התסריט, כמה הוא דומה לסרט עכשיו? כמה הוא היה דומה לסרט, או כמה דווקא היה גם על הסרט מקום להמציא מחדש? זה גם מיתוס שאני רוצה לנפץ, שזה כאילו נראה גם פה, גם במשהו טוטלי. אנשים חושבים שזה סדנת אימפרוב, אבל זה ממש לא. זה ממש לא. אני חושב בגדול, אם הייתי יכול להגיד איזה... כאילו, שבחזרות, דיבר על החזרות עם התסריט ועם ראש מאוד פתוח, כי בחזרות באמת בודקים את הטקסט, אם הוא עובד או לא, וכל הדברים האלה. ומשנים טקסט, הכל אפשר, כי זה לא קדוש הטקסט, זה לא לוחות הברית. אבל אחרי שכבר עשית את הצנה עם השחקנים וכבר הכל עובד וזה, בסט ב-90% נשאר אותו דבר. ברור שאם כאילו פתאום מישהו ממציא בדיחה יותר מצחיקה, אז כאילו לא צריך להילחם בזה, ויש כן מקום לקצת חופש, אחרת באמת זה היה נורא מייבש לצלם אם זה היה רק טכני. אבל זה כאילו, מהשנים הבנתי שאנשים נוטים לחשוב שזה כאילו הכל מין גגים באימפרו, וזה לא. וזה לא, זה הכל כתוב בתסריט, שאומנם תוקן קצת בחזרות, אבל בתסריט צילומים, איך שקוראים לו בדרגות. יש... אני חושב שהמוזיקה בסרט היא דבר דומיננטי. אתה מרגיש שהיה לזה השפעה באיזושהי צורה, סתם אפילו ראיתי את גונג, הלהקה שמופיעה, וראיתי את האלבום, ואני רואה את הקנקן תה עם הסיפור, וגם מדהים בשירים, והכל כזה פתאום מתחבר. אז עם גונג קרה משהו, אני לא יודע אם אתם יודעים, גונג זה להקה, אני יודע מה נקרא לה פוסט פסיכודלית או whatever מהסבל, פוסט רבולוציה, כאילו ממש ממש טובים. דייוויד איילנד הלך לעולמו, אגב, השנה, יהי זכרו ברוך. שלא הייתי מודע לזה, מאוד מאוד אהבתי אותם. יש פה מוזיקה שלהם, חוץ מהטרק של הטרנס הזה, כל השאר זה מוזיקה של גונג שפשוט גזרתי והדבקתי מתוך, אין פה נגינה. כל זה לקחתי סתם אינטרואים מכל מיני שירים שלהם והדבקתי ושכפלתי וביקשתי אפילו איזה סוג של רשות, אמרתי, איזה מישהו מישראל קלטו שיהיה לי כסף, אז עשו לי מערוף, שילמתי אני חושב $400 לכל המוזיקה שלהם.
ולא הייתי ער לזה, שזה בעצם סרט נורא נורא דומה לכל המיתולוגיה, זה להקה שהמציאה מיתולוגיה, ובמיתולוגיה שלהם הגיבור קוראים לו זירו דה הירו, שזה בסך הכל בדיוק מולי, איזה לוזר אבוד, והוא משדר, והוא מגיע מפלנט גונג, שזה הכוכב הכחול, והוא מדבר עם אנשים אחרים ברדיו גנום, שזה תקשורת טלפתית, ולהם הוא קורא פיקסיס, שזה גמדים, וכל מה שהוא רוצה זה לחזור לכוכב שלו. ובקיצר, רק שהרבה שנים אחרי שגמרתי את הסרט, הבנתי שפשוט שדדתי לגמרי את כל המיתולוגיה של גונג, והחוק שלי אומר שמותר לשדוד כל דבר שרוצים, כל עוד לא שמים לב. וזה לגמרי, וזה בסדר, כי מה שאני חושב זה שאם אתה במודע אומר, ועכשיו אני אצטט שוט של... זה קצת מאוס בעיניי, סליחה, זה טעם בריח, יש אנשים שנורא אוהבים את החידון הזה, מאיזה סרט השוט הזה, ואת מי אתה מצטט עכשיו. לא רואה בזה טעם באופן אישי, כי אני לא חושבת שסרט זה חידון. אבל זה שכולנו ראינו המון סרטים וכל הזמן אנחנו משחזרים ומעלים גירה של דברים שכבר ראינו, זה בלתי נמנע. וכל עוד אנחנו לא שמים לב, אז נראה לי בסדר גמור. ויש פה נגיד שוט שמישהי אמרה לי, זה שוט של לקוח בעצם מאליזה בארץ הפלאות, ולא שמתי לב, שמולי הולך אחרי האישה הזאת ששרה אופרה בנקיק בים המלח, היא בעצם הארנבון הממהר. היא הולכת, הוא הולך אחריה בדיוק כמו אליסה, אחרי זה ראיתי את הסרט, והיא מוציאה מהתיק של ההזמנה למסיבת התה, והוא אומר לה שאין לו, והיא אומרת לו חפיף תבוא, והיא כאילו ממהרת והולכת לו כזאת. זה לא דברים שידעתי, אבל זה... אני אומר שזה בסדר. אבל לגמרי, כן. והמזל הגדול ביותר מבחינת הסרט, אני חושב בכלל, זה הפסקול שלו, ויש לי הרגשה שגם גונג, וגם הטרק הזה שמצאנו משמיים, וגם היה אורך סם. איך הגעתם אליו באמת? הטרק הזה, בכלל ניסיתי לעשות מוזיקה עם מוזיקאים, ומשהו לא נדבק. אולי לא ידעתי לדבר איתם טוב, אולי זה קשה נורא לפתח דיאלוג על מוזיקה, כי זה משהו נורא לא מילולי. אתה מדבר נגיד עם תסריטאי, אז אתה אומר, אני רוצה ככה, אבל עם מוזיקאי, אתה כאילו אומר, תעשה שיהיה יפה ומגניב, זה לא נורא מפורט. כן, שפה שאני לא מכיר אותה גם. אז לא הצלחנו לכתוב עם מוזיקאים, ואז הייתי באיזו מסיבה, ואפילו פה לא רחוק, היה פעם מועדון שקראו לו הלמון, ממש קרוב פה, וגם זוהר, הייתי עם זוהר שם, ופתאום באיזה 5 בבוקר פתאום היה הטרק הזה, וישר חיפשתי את המבט של זוהר, וישר הסתכל על השתי, וידענו שזה הטרק של הסרט, ולמחרת באתי לדי-ג'יי, ואמרתי, אתמול ניגנת פה איזה טרק, אולי ב5 בבוקר, והוא היה חמוד, והוא השמיע לי את כל הטרקים, את כל העיניים שהוא עשה בלילה, עד שאחרי איזה שעתיים אמרתי, הנה זה הדבר, ואני חושב שבלי זה לא היה סרט, ויש לי הרגשה שאני חייב... עכשיו שנכנסתי לקראת הסוף להציץ לקלוט הווייב, פתאום שמעתי את הטרק ושמעתי גם את העריכת סאונד המדהימה שעשה חנה פזבום, ופתאום אמרתי, וואו, מעבר, כאילו חוץ מהכל, יש פה גם... שהוא שמע את הסרט, הוא ראה את הסרט אחרי שגמרנו לערוך את התמונה, הוא אמר, זה יהיה סרט יפה, אבל הוא לא זז, אנחנו צריכים להזיז אותו עכשיו. זה מה שהוא אמר לפני שהוא ערך את הסאונד, הסתגרנו ל3 חודשים, והוא באמת הזיז את הסרט, הוא והמוזיקה. מדהים. ואז נגיד, סיימתם לערוך את הסרט, הוא מוכן, ההפצה של הסרט הזה היא לא קונבנציונלית בהרבה מובנים. אתה מרגיש שאהבת אותו קודם כל כשהוא היה מוכן? היה לך את הדרייב שלגרום לכולם לראות אותו? כן, מאוד בקטע פסיכוטי. כי מה שקרה עם הסרט, שאגב הוא לא כל כך מהר, אנחנו צילמנו, אז ערכנו, ואז זה לא עבד, ואז יש פה צלם שצילמתי 3 פעמים, יש פה צלם שצילמתי פעמיים, זה היה work in progress לאורך זמן, ואז צילמנו עוד פעם, ואז ערכנו, וכולם כבר חשבו שאני משוגע, נגיד הפלאשים בתחנה המרכזית צולמו 3 פעמים, כי אחד מהבעיות בתסריט הראשוני, בגלל שלא היינו מנוסים, שהדברים לא נאמרו מספיק מפורשות. אז הסרט היה עוד הרבה יותר סתום ממשהו עכשיו. כאילו, מולי היה מסתכל על זוהר, זוהר היה מחייך אליו, ואני הייתי חושב שמבינים שהוא אמר לו זה, ושהוא ענה לו זה, אבל זה צריך פה 2 אנשים שתסתכלו אחד לשני. אז עשיתי אחרי זה עוד השלמות, ואז פתאום הוסיפו מילה לכל אחד, וזה לא עבד, ואז עשיתי עוד פעם השלמות, והוסיפו עוד מילה. לאט לאט הסרט מצא את המינון של הקוהרנטיות שלו, ועוד בעריכה גם, זה קצת voice over, כל הזמן לנסות להפוך קוהרנטי משהו סתום קצת.
ובכל השלבים האלה, כל הזמן היינו עושים הקרנות רב-קד לאנשים, וכאילו מה שמדהים אותי היום, כי אני היום לא כזה בן אדם כמו שהייתי, זה שהקרנו את זה לעשרות אנשים לאורך הזמן בשביל לקבל איזושהי פרספקטיבה, ואף אחד מעולם לא אמר מילה אחת טובה על הסרט. ומה שיותר מדהים מזה, זה שזה בכלל לא דגדג לי את הביצה השמאלית, וזה משהו שאני לא יכול להבין, כי בתור במאי אני מאוד קשוב לדעת הקהל, כאילו בסופו של דבר אנחנו עושים סרטים שיאהבו את הסרטים שלנו, אין לי הסבר אחר למה עושים סרטים, ואף אחד לא אהב, וזה בכלל לא הפריע לי. אני חושב שא' עזר לי שזוהר היה איתי בזה, זה תמיד טוב שיש לך פרטנר, אבל כל הזמן הייתי בטוח שזה הסרט הכי יפה בעולם, וכאילו בכלל לא הייתי צריך חיזוקים, זה כאילו טירוף של בורות, שממש אין לי אותו ואני מתגעגע. זה כאילו איזה כיף זה שאתה יכול להיות כזה פסיכי. ואז אוקיי, אהבת את זה ואיך התחלת לדחוף את זה ואיך זה היה? גמרנו את הסרט, הלכנו ברוב טיפשותנו לפסטיבל ירושלים. ההקרנה הכי גרועה בתולדות הקולנוע, בתולדות הפסטיבל, זה היה ממש מוזר, כאילו הסרט הזה מוקרן ליד כל מיני, עליזה אולמרט והחברות שלה היו כאילו הקהל, משהו מאוד לא עבד. הבאתי גם את המהפכה המיותרת שיחממו לפני, והם הלכו מכות עם הסדרן והסינמטק, והכל, זה היה הרגשה מאוד מאוד של כישלון. ועם הכישלון הזה הלכתי לכל מיני, אמנון גלובוס, שזה אח של יורם גלובוס, כשהיה לו את הרשת ג' כל מיני רשתות קולנוע, ואמרתי שיש לי סרט, אני רוצה להקרין אותו פה, כרשתות של ההפצה, וכולם אמרו לי, כאילו, תחפש את חברים שלי, וכאילו אמרו מה זה השטות הזאת, ואני רוצה לראות את זה. עד שבסוף לא היה ברירה ולא היה לי איפה להקרין אותו. אז הזכרתי קולנוע, היה קולנוע, לימור קראו לו, זה איפה שהיום צוותא 3 או משהו כזה. זה היה קולנוע מאוד כושל בזמנו, בגלל זה היה אפשר, וגם הוא, כמה שהוא לא היה כושל, הוא היה מקרין סרטים משומשים. פעם לפני המצאת הווידאו, סרט היה עושה סיבוב בקולנועים, ואז הוא היה מגרד עוד כמה שבועות דרדלה כאלה בקולנועים כושלים. שאומרים יבואו 4 אנשים להקרנה, הלאה בסדר וזה. אז הלכתי לקולנוע הזה, ואמרתי לו, אני רוצה להקרין פה, אז הוא גם זרק אותי מקום מה שאומרים, הקבצן של הקבצנים אפילו הגיע עליי. ואז אמרתי לו, אתה יודע מה, אני מזכיר ממך את הקולנוע לילה אחד בשבוע, ב-12, אחרי שבלאו אחרי אתה גומר את הקרנות, אז אתה לא מפסיד אפילו את 4 אנשים האלה שבאים איתך להקרנה. ב-12 בלילה פעם בשבוע, אני נותן לך $200 ביד, אתה מביא, לא יודע כמה למקרין, ואני משלם לך, מה אכפת לך אם באים אנשים או לא? ואז הוא הסכים, כי בשבילו $200 זה דווקא היה כסף, כי הוא כאילו רגיל ל4 אנשים בקהל. ורצנו ככה שנה, כל חמישי בחצות, בקולנוע לימור, ב-12 בלילה. אני מוכר את הכרטיסים מתוך איזו קופסה כזאת. כל מי שקונה כרטיס אני מוזג לו בירה, זוהר מוזג לו בירה. וחוץ מזה יש הופעה של המהפכה המיותרת, כי היה ליד זה עוד אולם ליד. אגב, הקרדיט לקומבינה הזאת מגיע לאריק נלר, שהיום הוא סוכן אגדי, שהוא בא מניו יורק עם כל מיני רעיונות מודרניים, אז הוא פגש אותי והוא אמר לי שיש לו חזון שזה מה שאני צריך לעשות. שאלה להקרין ב-12 בלילה. להקרין, הוא אמר, אתה צריך לעשות את זה הפנינג, זה צריך להיות הפנינג, ככה הוא מדבר כזה, זה צריך להיות הפנינג, וצריך להיות שם אירוע, וצריך להיות זה, וכל מה שהוא אמר עשיתי, וזה אומר הופעה ובירה, וגם היינו סובבים כל היום ברחוב, מחכים פליירים ומדביקים לבד פוסטרים והכל במחתרת, ואף לא היה כתוב איזה שום מקום, לא היה איזה שום ביקורת, שום דבר. ובהתחלה באו קצת אנשים, זה היה קצת נראה עלוב, ואז התחיל השמועה, ואני חושב שלקח בערך 3 חודשים עד שנהיה מלא לגמרי כל שבוע, זה היה מדהים, ואז פתאום, ואני כל הזמן שם, כי אני מוכר את הכרטיסים, אני פותח, אני עושה את הכל, ומקרר את הבירות, מגיע 2 שעתיים קודם, והדליק את המקרר של הבירות. ופתאום התחלתי לקלוט שאנשים, אני מזהה פרצופים, ואמרתי, רגע, אתה כבר ראית את הסרט, ואז הוא אמר לי כבר 7 פעמים. ואז פתאום קלטתי שאנשים באים עוד פעם ועוד פעם, ומביאים את החברים שלהם, וזה הדבר הכי מדהים שקרה לי בחיים שלי. זה ממש משוגע, ובעיקר נראה לי, אותי מדהים, אותי באופן אישי,
אתה אומר, לא הייתה מילה טובה שאמרו, ובאים 4 אנשים לעולם הכי זה, ובכל זאת אתה באיזו אמונה עיוורת, אני יודע שזה יצליח, ואני יודע שאפשר לעשות את זה וממשיך, וזה אוטיזם מדהים באופן אישי. כן, א', גם אוטיזם מדהים אני מודה, אבל אני לא חושב, אם אני לא אובייקטיבי עכשיו, אני לא חושב שמה שראיתי לנגד עיניי זה הצלחה. זה כאילו לא אמרתי, יש פה שלאגר, אנשים עוד לא קולטים, אני הולך לדפוק מכה. יותר... כולם חייבים לראות את זה. צורך אז שכולם יראו את זה. זה גם הצלחה. כן, כן, ולא, אני לא טוען שזה לא הצלחה, אני רק אומר, זה לא היה כמו אני רוצה... המנוע שלי לא היה... לא כסף או זה, אבל כן, הרצון שיראו את זה כולם. כן, הרצון שיראו את זה כולם, נורא ברמה שאני לא הייתי מודע, אני פשוט כל הזמן המשכתי לדחוף ולעשות וזה, כאילו בולמוס, זה היה בולמוס. יש לי שאלה אחרונה, ואז אפשר לשאול שאלות מהקהל, שאלה שמאוד מטרידה אותי. בסרט, לאלן אבוטבול יש משהו מוזר על הצבא. יש לו שערות פה, זה נכון? זה א' רק בחלק מהשוטים. אוקיי. בכל זה תסביר. אין לזה שום סיבה הגיונית. זה מכוון. באחד מהפעמים שכאילו סיפרנו אותו, נשאר ואמרנו זה מגניב. פעם אחת. וכאילו אחרי זה לא חשבנו יותר שזה מגניב. המון דברים הם שרירותיים. ואחרי זה בעריכה אתה צריך איכשהו להתמודד עם כל ההקלטות הטיפשיות שעשית ולנסות כאילו להחביא אותם, לא הכל אפשר. בעיניי זה יפה. היום, ב-CGI היום הייתי לנקה את זה כאילו, אבל אז זה אפשר היה. תודה רבה שבאת. תודה על הסרט. תודה לכם.